אלו הם סימני האזהרה לבעיות השיניים של הכלב שלכם, שרובכם כנראה מפספסים. מספר 1, התעלמות מהצטברות אבנית על השיניים. מספר 2, התעלמות מריח פה רע. ומספר 3, חוסר בשגרת היגיינת שיניים. אז מה אתם יכולים לעשות כדי לעזור? באבקה הזאת יש פורמולה מאוד ייחודית שמכוונת להצטברות פסולת על שיני הכלב שלכם ועוזרת לתמוך בפירוק האבנית. קוראים לזה אבקה דנטלית של פאפס. היא נבדקה על ידי וטרינרים עם עשרות אלפי לקוחות ברחבי העולם והיא כל כך קלה לשימוש. אתם פשוט מערבבים כף אחת של האבקה לאוכל של הכלב שלכם מדי יום. אוכל נע, רטוב או יבש, זה לא משנה. האבקה מצפה את השיניים שלהם כשהם אוכלים והמרכיבים החזקים מתחילים לעבוד. מנקים את השיניים שלהם ומרעננים את נשימתם. פשוט, שגרת שיניים יומית לכלב היא קריטית, וכלב בריא הוא כלב שמח יותר. אז וידאנו של האבקה הדנטלית של פאפס יהיה טעם של כבד בקר טעים, כדי שתתאים אפילו לכלבים הבררנים ביותר. אז תמכו בבריאות השיניים והחניכיים של הכלב שלכם היום. הזמן הוא קריטי. לחצו על הקישור למטה עכשיו.